בסייעתא דשמיא, היום נגיד הלכה בעניין הריגת בעלי חיים בשבת. יש לנו מחלוקת ידועה בין רבי שמעון לבין רבי יהודה. האם מלאכה שאינו צריך לגופה פטור עליה או חייב עליה? שיטת רבי שמעון, מלאכה שלא צריך לגופה פטור. רבי יהודה מחייב. פירוש הדבר, אדם עושה את המלאכה, אחד מ-39 אבות מלאכות האדם עשה. לדוגמה צידה, האדם צד, אבל אין לו שום צורך בצדה הזאת. מבחינתו לקחת אחר כך את הזבוב ולהעיף אותו. זה נקרא הוא עשה מלאכה, אבל אין לו צורך בצדה. ולענייננו לגבי הריגה, אדם הורג איתוש, אבל אין לו צורך באיתוש, מבחינתו רק שלא יזיק אותו. זה נקרא מלאכה שלא צריך לגופה. האם פטור או מותר, האם פטור או חייב? שיטת רבי שמעון פטור אבל אסור, שיטת רבי יהודה לחייב. הגמרא במסכת שבת מביאה, רבי יהושע בן לוי אומר, כל המזיקים נהרגים בשבת. שואלת הגמרא, יש ברייתא שכתוב 5 נהרגים, כלומר 5 שהם מסוכנים, רק הם נהרגים. מתרץ רבי יוסף, מדובר ברצים אחריו ולפי שיטת כולם, דברי הכל. יש בזה כמה ביאורים, שיטת רש"י, שיטת תוספות, שיטת הרמב"ם, כל אחד מבאר אחרת את דברי הגמרא. השולחן ערוך הלך כשיטת התוספות. ולכן יצא לנו כמה נקודות בעניין הזה. אם מדובר בבעלי חיים שהם ודאי ממיתים. אחד מהדוגמאות שמביאה המשנה ברורה זה כלב שוטה, או נחש ארסי, ודאי הוא ממית. יהיה מותר להרוג אותו בשבת, גם כאשר הוא לא רץ אחריך. הוא מסוכן, הוא הורג. השער הציון מדייק שלא מדובר שאני הולך לחפש אחריו, אלא אם הוא נמצא לפניי, אני יכול להרוג אותו. יש דבר אחר, שהם לא ודאי ממיתים, אבל הם נושכים, הם עוקצים, זה מזיק ממש. אז בזה השולחן ערוך אומר, אם הם רצים אחריו, יהיה מותר להרוג אותם. אם הם לא רצים אחריו, יהיה אסור להרוג אותם. וגם אם הם לא רצים אחריו, אם הוא יראה אותם לפניו במדרכה, והוא הולך לפי תומו, אפילו שהוא יודע במתכוון, שעל ידי ההליכה שלו הוא יכול לדרוס עליהם, והם יכולים למות, אומר השולחן ערוך כשיטת רבי שמעון, יהיה מותר לו ללכת לפי תומו ולדורסו. לפי תומו פירושו שהוא יודע שהוא יכול להרוג אותם, אבל הרואה מהצד לא מבחין שהוא חיפש להרוג. יש דבר נוסף, בעלי חיים שהם רק עוקצים, כמו איתוש, שזה קצת כואב, פרוש, אבל זה לא צער עד כדי להרוג, וזה יהיה אסור להרוג אותם. לענייננו, אם אדם רואה צירעה ליד תינוק, וצירעה זה דבר המסוכן, יכול להביא סכנה לתינוק, מותר לו בשבת להרוג את הצירעה הזאת. אותו דבר, האדם הולך ברחוב ורואה נחש, אם הוא הולך לפי תומו, הוא לא רץ אחריו, אז יהיה מותר לו על ידי ההליכה שלו להרוג אותו. אם רואים אבל נמלים שהם הולכים במדרכה, אז פה האדם צריך זהירות ולא לדרוס עליהם, אלא ללכת מהצד. כל זה כאשר יש לו דרך ללכת מהצד. אבל אם אין לו דרך ללכת מהצד, הם ממלאים את כל השטח, ומבחינתו הוא חייב ללכת. כאן אומר הרב עובדיה, יהיה מותר לו לדרוס עליהם. למה? כי זה נקרא פסיק רשע. פסיק רשע אומנם ברור לו שהם ימותו, אבל פסיק רשע בדרבנן, כי זה מיתת נמלים, אין לו צורך בהם. אז חזרנו שזה נקרא מלאכה שלא צריך לגופה. על פסיק רשע בדרבנן, זה לא ניחלה. מה זה לא ניחלה? לא אכפת לי. לא ניחלה ולא אכפת לי זה שווה. אין לי שום עניין בהריגה שלהם, זה יהיה מותר. אם האדם עכשיו, דבר אחרון, אם האדם רואה
וכי הוא רואה בבית הכיסא לאחר שהוא רוצה להוריד את המים, הוא רואה שיש שם איזה זבוב או איזה חרק, והוא יודע שאם הוא פותח את המים, החרק הזה יערד. פה יש לנו דבר נוסף, כבוד הבריות. אי אפשר להשאיר את האסלה בצורה כזאת בחשש הזבוב הזה. וכיוון ששוב חזרנו למחאה שלא צריך לגופה, כי אין לי שום צורך בהריגה, אבל כיוון שיש פה כבוד האדם, התירו גם במקרה הזה לפתוח את המים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. יפה מאוד.